שלום. חדשות דחופות בערוץ חברה יוצרת. שבע שנים האחרונות היו השנים החמות ביותר בתולדות התצפיות, על פי שירות הניטור האקלים של האיחוד האירופאי. שנת 2021 הייתה עוד שנה הקיצונית ביותר באירופה, עם טמפרטורות הקיץ קיצוניות, גלי חום בים התיכון, שלא נדבר על הטמפרטורות הגבוהות חסרת תקדים בצפון אמריקה. אמר מנהל שירות השינוי האקלים של קפריסין, קרלה בון טמפו. אירועי שנת 2021 נתנו לנו הזדמנות להבין את הדחיפות של המצב החירום של שינוי האקלים. בשנת 2022 מגמת השינוי האקלים העולמית נמשכת. צפו במבזק הזה. שביעי בינואר, גשמים עזים ורוחות פגעו בדרום אוסטרליה. במדינת ויקטוריה מאות בתים נותרו ללא חשמל. באחד המרכזי הקניות על יד מלבורן, עקב הצפות קשות ומזג אוויר גרוע, קרס גג. למחרת, ציקלון אקסטרופי, סט, הביא גשמים עזים, שערות והצפות נרחבות לחוף המזרחי של המדינה. למרבה הצער יש קורבנות ונעדרים. רבים מהיישובים של קווינסלנד היו מבודדים. נפגעי השיטפונות נאלצו להתפנות במסוק. בהמשך, על ההצפות בברזיל יספר כתב חדשות דחופות. שלום אתכם, כתב חדשות דחופות מברזיל. שישי בינואר 2022, גשמים עזים גרמו להצפות קשות בברזיל. בחלק הצפוני של מדינת סן פאולו ירדו יותר מ-100 מילימטרים של גשמים, תוך שעתיים בלבד. זה שווה לנורמה חודשית בינואר. דווח על פצועים ונעדרים. אסון הטבע גרם לפגיעה קשה בתשתיות הכפר. מבני מגורים נפגעו, קשרים נהרסו, ושיבושים באספקת המים. כתוצאה מכך נותרו תושבי 6% במדינה ללא מי שתייה. שמיני בינואר, באגם פורנש, במזרח ברזיל, חלק מהסלע קרס על אסירת התיירים. למרבה הצער יש הרוגים ופצועים. טוענים שגשמים עזים היו סיבה לכך, שהם בתורם גרמו להצפות נרחבות במדינת מינס ג'רס. גשמים עזים מוקדם יותר הציפו מטעי קפה גדולים באזרי מרכז מזרח ברזיל. עדת ראייה מקולומביה שלחה לנו במייל סרטון וידאו על הכפור באזוריה. עדי ראייה נוספים ימשיכו את הנושא של אסונות הטבע קיצוניים באמריקה הלטינית. שלום, אני קריסטינה קינטרו. אני עדה לשינויי האקלים שמשפיעים על המדינה שלי. אני חיה בקולומביה, במחוז צ'יטאגה, סנטנדר צפוני. אני כרגע נמצאת באחד השדות שנפגעו קשות מכפור נורא שתקף את המחוז. מכיוון שהטמפרטורות ירדו מתחת 3 מעלות צלזיוס, ובאזורים סמוכים טמפרטורות ירדו אפילו מתחת לאפס. למעשה האנשים הגרים כאן לא מוכנים לכפור שכזה, במיוחד חקלאים שנפגעו ישירות, כי הכפור הרס את כל היבולים. זה מאוד מטריד שלממשל קולומביה אין תוכנית
למקרים שכאלה, כאשר מתרחשים תופעות בלתי צפויות. כך שאנו, אנשים פשוטים, לא ידענו מה לעשות. לא יודעים איך להתנהל. וזה מאוד מדאיג, חבריי. מכיוון שאנו היום לא יודעים איך להתמודד מול הכפור, אשר פגע רק ביבולים. אך מחר, אנו לא נדע מול מה נצטרך להתמודד, ואיך עלינו להתכונן. לכן אני רואה את חובתי להזמין אתכם לכנס בשביעי למי, משבר גלובלי. אנחנו, אנשים, אנחנו רוצים לחיות. אני יוחנה פאולה ארזו אנדריה. אני מאקוודור. אני גרה בקנטון של העיר ריאובמה, שזה חלק מהמחוז צ'ימבורסו, שנקרא גואנו. באותו יום, יום שבת, 11 בדצמבר, בעלי שם לב שהנער עולה. לא היו עוזרות מוקדמות, מלבד זה שראינו בעצמנו איך עולה הנהר. כן, אנחנו נבהלנו, מכיוון שמים עלו בעוצמה רבה. כן, חששנו, כי הנער עלה על גדותיו, ומפלס המים עלה במהירות עצומה. בפינת הגשר נוצרה סתימה, כי לאחר הגשמים בעבר ב-26 באוקטובר, לא בוצע ניקוי, וכל ההשפעה נשארה בנהר. לכן, כשהחל הזרם המים לעלות, הם סחבו איתם עצים קרוטים וכדומה. וכל זה הצטבר על יד הגשר, באותו מקום שעלו מים בחוזקה. אז הנער הציף הכל. המים הפילו אחד הקירות מהבית שלי, והציפו אותו. כולל המשרד. אני דאגתי, כי נשארתי בחוץ. פחדתי לבת הקטנה שלי, בת שנתיים, שישנה בהריסה. אז התחלתי לצרוח ולקרוא לעזרה. כל האנשים ברחו וצעקו. מכיוון שעמוד החשמל קרוב לא היה יציב. כולם צעקו, אתם תתחשמלו, תברחו. אני רציתי להיכנס פנימה כדי להציל את הבת שלי. אני צרחתי, התחננתי לעזרה עבור הבת שלי. כי בעלי היה נעול בפנים, בגלל המכוניות של אנשים שחנו אצלנו באותו יום. אך בהמשך בעלי נסחף יחד עם הזרם. אך אבי הצליח להוציא את הבת שלי מהבית. הוא היה טבוע בבוץ עד המותניים, אבל הוא הציל אותה. הוא הצליח להעביר את ביתי לחלק המזרחי של הבית. לכן כשאני מספרת על נורא שקרה לנו, אני שמחה, מכיוון שכל בני משפחתי נשארו בחיים ובריאים. לאחר מכן אנשים רבים היו במצב קשה. נשים בהיריון שבכו, צעקו, כיוון שאי אפשר היה להפנים את כל זה. כולם היו מפוחדים, לא ידעו לאן ללכת ומה לעשות. נשארנו בלי חשמל. כאשר ניסינו להציל את חפצים ולנסות להבין מה מתרחש, וזה היה ניסיון אישי שלי, לא כל כך הפנמתי מה אני עושה. זה היה דומה לחלום רע. אני לא יכולה לתאר את זה. גופי התמלא באדרנלין באותו רגע. מכיוון שראיתי את הבת שלי, ושהיא בסדר. וכאשר חזרנו למציאות, ראינו שכל מה שחשבנו עליו וחלמנו נעלם ברגע אחד. חלומות נשארו שם, הכל נשאר שם. לכן כל פעם כאשר אני מגיעה למקום, כואב לי על מה שקרה. אני משתדלת לא לחשוב על זה. לחשוב על הדברים אחרים, להיות חזקה למען הילדיי. כיוון שעכשיו אנחנו חיים אצל אנשים שונים. גם לי וגם לילדיי אין מסמכים, מכיוון שהם קטנים. אחד בן 9 ואחת בת 2. עד שלא קורה לנו משהו, אנחנו לא מעריכים את מה שיש. מה יהיה בהמשך? לכן, כדי להבין את הערך החיים, לפעמים אנחנו צריכים לעבור משהו חזק. אך ערך החיים זה באותו רגע, הרגע, באותו צמח קטן, באותה לגימת אוויר שיש לנו. כל זה ניתן לנו בשביל משהו, למטרה כלשהי. אנחנו נמצאים כאן בשביל משהו, והיה טוב יותר אם כל אחד מאיתנו היה משקיע את החלק שלו כדי לשנות טבע דברים. ולפעמים החדשות ממלאות אותנו בכל כך מלא מידע שלילי, שאנו חשים את עצמנו מרוסקים וחסרי אונים. אך אותם החדשות ואותה הסטטיסטיקה יכולים לשנות הרבה. האם אנו נלמד את ילדינו ואת עצמנו לדאוג לכולם,
וכל מה שמסביב. שמי רואלדה גונזלס. אני מפוארטו בריוס, איזבל, גוואטמלה, מרכז אמריקה. אני רוצה להתחיל ולומר שהכל התחיל ביום ראשון בערב, שהתחיל לרדת גשם כאן, בצפון גוואטמלה. גשם היה חזק מאוד, ולא הפסיק במשך 6 שעות. מפלס המים החל לעלות, וכמובן בתים רבים נפגעו מהגשמים הזים הללו. צוותי חילוץ הגיעו מיד ביום ראשון בלילה, כשמפלס המים התחיל לעלות. אנשים שנפגעו, שהתמודדו עם החזית הקור הזה, המלווה בגשמים עזים, סיפרו לנו שהם איבדו הכל. ממש הכל. מגדים, מיטות, רטים, כל מה שהיה בתוך הבית. האנשים האלה נפגעו קשות. לא קיבלנו עזרה על האסון, כמו בעבר, לפני סערות קודמות. שירותים מטאורולוגיים בדיווח מזג אוויר הודיעו שחזית קרה נכנסת פנימה. אבל לא נאמר שזה יהיה כל כך חזק כפי שקרה. אבל תודה לאל, אנשים פונו. הם עברו למקום בטוח יותר ויבש. הם קיבלו שם אוכל, בגדים, שמיכות, מזרונים, כדי שיוכלו לשרוד. וכדי למצוא מחסה במקומות בטוחים יותר, בכנסיות, בתי ספר, למרות שאנשים איבדו הכל. אבל תודה לאל, לא היו קורבנות, רק דברים חומריים. רוב האנשים שפונו היו מפוחדים. אבל שוב, תודה לאל, לא היו קורבנות, אלא רק דברים חומריים. למעשה, אנו מודים לאלוהים, כי דברים חומריים אפשר לרכוש שוב. אך אנשים, אובדן האנושי, את זה אי אפשר להחזיר. האם הייתם עדי ראייה לחריגות האקלימיות? שלחו אלינו סרטוני וידאו שלכם. climatestrudel@creativesociety.com כל אחד יכול לתרום להפצת מידע על השינוי האקלים על פני כדור הארץ. במסגרת ההכנות לכנס הבינלאומי, משבר גלובלי, זמן לאמת, משתתפי הפרויקט חברה יוצרת יצרו קשר עם עדי ראייה של אירועי האקלים. בהמשך, סרג' מקולו, עד ראייה להתפרצות הר געש, ניירה גונגו, ברפובליקה הדמוקרטית של קונגו, יספר על הסופה בדרום אפריקה. שלום, איתכם כתב חדשות תכופות מקונגו. 8 בינואר 2022, גשמים עזים גרמו לשיטפונות שהשפיעו על החלקים של המחוז קייפ מזרחי בדרום אפריקה. כתוצאה מאסון יש קורבנות. איסט לונדון ספגה 28 מילימטרים של גשם תוך 24 שעות, שזה הרבה מעל הממוצע החודשי. גשמים עזים גרמו להרס של מאות בתים. עשרות תושבים נאלצו לעזוב את ביתיהם. באזורים מסוימים כבישים הוצפו לחלוטין. טוקיו חוותה שלג הכבד ביותר שנרשם בארבעה השנים האחרונות. 6 בינואר 2022, שלג כבד כיסה את מזרח יפן, כולל המחוזות של סידזואוקה וקנגאווה. טמפרטורת אוויר ירדה ל-2.6 מעלות צלזיוס. עבור אזור זה זו הטמפרטורה הנמוכה ביותר ב-19 השנים האחרונות. עקב מזג אוויר גרוע, עשרות טיסות בוטלו, היו שיבושים בתנועת הכבישים וברכבות. נושא של נפילת שלג באסיה ימשיך כתב חדשות תכופות מפקיסטן. שלום, איתכם כתב חדשות תכופות מפקיסטן. 8 בינואר 2022, ירד שלג כבד באזורים הצפוניים של פקיסטן. יותר מ-120 סנטימטרים של שלג ירדו ביערת הנופש בערים מורי. למרבה הצער, עשרות אנשים, כולל ילדים, מתו במכוניות שנחסמו בשלג. יותר מ-23,000 כלי רכב פונו מהאזור האסון. אבל יותר מ-1,000 מכוניות נותרו בפקק ענק מתחת לשלג בכבישי הערים.
בהצלת חיי אדם היו מעורבים כוחות המשטרה, יחידות הצבא וציוד מיוחד. אפילו תעופת מזג אוויר רגילה, כמו שלג, הופכת לאסון טבע של ממש, שלמרבה הצער גובע את חיי האדם. תוך שבועיים בלבד של ינואר ירד שלג חריק וכבד במדינות הבאות: הודו, פקיסטן, אפגניסטן וסעודיה, אוסטריה, ספרד, איטליה, יוון וטורקיה, פדרציה הרוסית ויפן. כתב חדשות תכופות יספר עוד על ירידת השלג והצפות בארצות הברית. שלום, זהו כתב חדשות תכופות מארצות הברית. בתחילת ינואר 2022, תושבי מערב מדינת וושינגטון בארצות הברית נפגעו מירידת שלג סי. אזור הרי קסקייט היה מכוסה בשלג, ובאזור נהר צ'חליס התרחש שיטפון. מעבר באזורי הערים עקב ראייה לקויה, שלג כבד וסכנת מפלות השלגים גבוהה נסגר זמנית. כמעט כל הכבישים והרכבות עירוניות המקשרים את סיאטל עם שאר המדינה גם נסגרו. בנוסף לשלג, שמים זלפות גרמו גם לנזק רב, פגעו במספר מחוזות המדינת וושינגטון והובילו להצפות קשות. עשרות יישובים היו מתחת למים. במקומות מסוימים המים הגיעו לגגות הבתים, אנשים פונו. באזורי החוף המצב החמיר עקב רוחות חזקות וגלים גבוהים חזקים שהציפו את קווי החוף. משיטפונות ומשתי סופות טורנדו נפגעו גם חלקים אחרים של מדינה. זה קרה בין 8-9 בינואר בפריפריית העיר חיוסטון של טקסס. רוב המבנים שהיו בדרך הטורנדו נהרסו או נזקו קשות. עצים שנקרטו בפסולת חסמו רוב הכבישים. סופות טורנדו הפכו מכוניות וגשמים כבדים הציפו אזורים נמוכים. 8 בינואר 2022 התרחשה רעידת אדמה חזקה בעוצמה של 6.6 במערב סין. כ-25 דקות לאחר מכן התרחשה רעידת אדמה משנית בעוצמה של 5.1. מוקד האירוע הותר כ-140 קילומטרים מהעיר סינין. רעידת האדמה פגעה במבנים רבים והרסה כמה ממנהרות הרכבת. על אסונות טבע נוספים שהתרחשו בין 8 ל-11 בינואר ראו בהמשך. בין 8 ל-9 בינואר 2022 הגיע לאיטליה מזג אוויר קר ושלג כבד. סערת השלג חלפה בכל הצפון החוף האדריאטי. 10 בינואר במחוז אמליה רומניה נסגרו מספר בתי ספר. קור הגיע לאזורים אחרים במרכז ודרום איטליה. תופעות מזג אוויר כאלה אינן שגרתיות באזור הזה. בין 10-11 בינואר, דרום מערב צרפת הפך למרכז סופת ציקלון חזקה. באזורים מסוימים, תוך 48 שעות, ירדה מכסה חודשית של גשם. ההשפעות של גשמים עזים הרגישו בצורה החזקה ביותר באזורים של גרון העליון, אריש, לנדי, פירני העליון. המסת השלג במערכת הערים הפירנאים עקב רוחות דרומיות חמות תרמה להעלאת מפלס המים בנהרות מקומיים. לפיכך, מפלס המים בגרון עלה על הנורמה ב-4.3 מטרים. שיטפונות הביאו להצפות מבני מגורים באזור, שיבושים בתחבורה והפסקת חשמל. תושבי מספר יישובים פונו. במחוז גרון העליון המצב הסתבך עקב ירידת מפולת. מוקדם יותר, בחלק אחר של העולם, גשם חזק במחוז פפואה, אינדונזיה, באי גווינאה החדשה, גרם לנהרות לעלות על גדותיהם ולהציף תשתיות. למרבה הצער יש קורבנות. שיטפונות קשים השפיעו על כמה אזורים מרכזיים בבירת המחוז, ג'יאפורה, שם נאלצו מאות תושבים מקומיים לעזוב את ביתיהם. מפלס המים הגיע לסימנים של 2-3 מטרים. השיטפון גרם לסדרה של מפלות, כתוצאה מכך מותם של אנשים. 10 בינואר, בקרבת איי פיג'י, חלף ציקלון הטרופי קודי. הוא הביא גשמים עזים ושיטפונות. יש קורבן. יותר מ-4,000 אנשים פונו מהמקום לאזורים בטוחים יותר. רוב מחוז רבע הוצף במים.
נזק משמעותי נגרם לתשתיות, בתים וכבישים שהוצפו. קווי חשמל קרסו והובילו להפסקות חשמל. קצב השינויים במערכת האקלים וכוח הארס שלהן גודל מדי יום. וזה קורה בכל מקום. כפי שניתן לראות על המפה, במהלך התקופה שבין 7-13 בינואר, אסונות פגעו כמעט בכל היבשות של הפלנטה שלנו. זו תוצאה של שינויי אקלים מחזוריים אסטרונומיים. יש לזה השלכות בלתי הפיכות. והאנושות עדיין לא יכולה לעמוד בפניהם. איגור מיכאלוביץ', אמרת שאנחנו נכנסים למחזור של 24,000 שנה, וההשלכות של הכניסה לשלב הזה הרבה יותר מסוכנות מאשר במקרה האם האנושות הייתה נכנסת למחזור של 12,000 שנה. הן בהחלט גרועות יותר. איך ואיך אפשר להסביר את זה? ובכן, למעשה הסברנו את זה לא פעם אחת. אבל בואו נסביר את זה פעם נוספת. בואו ננסה להסביר את זה בצורה פשוטה ומובנת, בצורה אבסטרקטית. רק דמיינו לעצמכם, נניח יש שעון. השעון הזה הוא הגלקסיה שלנו. מעליו יש את היקום כולו, חלק העיקרי ממנו. ולמטה גם יש גלקסיות, זה כבר שם, עד קצה היקום בואו נגיד. ויש שעה 12 ו-6 על השעון. השעה 12 מכוונת לכיוון היקום, והשעה 6 מכוונת לכיוון הקצה היקום. מהו מחזור? וכאן צריכה להיות הבנה ברורה. מחזור הוא כאשר הגלקסיה שלנו במהלך הסיבוב שלה, בזמן שהיא מסתובבת כל הזמן. אז המחזור הסיבוב שלה הוא בדיוק 24,000 שנה. לפיכך היא נחשפת לקרינה פעמיים. במילים אחרות, מהחלל החיצון, מהיקום, מהגלקסיות, יש נניח קרן אור כזו, כמו לייזר, שפשוט מאירה. והיא מאירה לא רק על הגלקסיה שלנו, אלא גם על הגלקסיות אחרות. מתרחשת צבירה ואוסיפה. זו אינטראקציה קשה מאוד. זה לא האור, זה משהו קצת שונה. זו זרימה של אנרגיה, שנוצרה בעצם באמצעות שתי עדשות, לא משנה. בואו לא נתעמק בזה עכשיו, זה לא שיעור אסטרופיזיקה. ובכל זאת, הקרינה הקשה הזו, כאשר אנו נכנסים לאינטראקציה הכבידתית, האינטראקציה המובהקת עם היקום, עם המסה של הגלקסיות לאורך קו אחד, נניח, אנחנו נכנסים לקו הזה פעמיים במהלך הסיבוב. כשאנחנו מגיעים לנקודת השעה 6, זהו מחזור של 12,000 שנה. אז כל הגלקסיות שלנו נמצאות מעלינו, וכוכבי לכת רבים מקבלים את המכה הזו על עצמם. כאשר אנחנו נכנסים לקרינה הזו בזמן שאנחנו נמצאים בשעה 12, הרי הפלנטה שלנו נמצאת בזרוע הסופרה, ובכן זרוע הגלקסיה שלנו. היא כמעט בקצה הזרוע, ומסתבר שאין עלינו שום הגנה. אנחנו כמו מגן, כמו הרבה מערכות שמש אחרות וכוכבי לכת לגלקסיה שלנו. עבור אותם כוכבי לכת ומערכות הנמצאות למטה. לכן מתרחשת השפעה חזקה הרבה יותר מאשר כאשר אנחנו נמצאים בנקודת שעה 6, כלומר כאשר אנחנו מסתובבים. במתכונת הצרכנית של החברה אין סיכוי לפתור את הבעיות שינוי אקלים העולמיים. מכיוון שכל תשומת הלב מופנית רק לאותם גורמים שניתן לשלוט מהם. כתוצאה מכך, התיאוריה של השפעת פליטה CO2 אנתרופוגנית הופכת לפופולרית. יחד עם זאת, הביטויי התהליכים האסטרונומיים והמחזריים על הפלנטה שלנו לא נחקרים מספיק. גורמים כגון תזוזת הליבה, היחלשות של שדה המגנטי, חימום האוקיינוס, מלמטה מעלה, פעילות סייסמית וגשית מוגברת. ובנוסף לזה, כל המידע על המתרחש יוצר סירוב מוחלט. Look at the horrifying facts. In just 4 months, our common enemy, the climate, has taken over as much territory as it has never taken over in years.
And most of humanity is completely unaware of it. We're going to see a situation where multiple droughts worldwide are going to synchronize and cause a massive food price spike like we've never seen before, and cause just a worldwide sort of event that's going to be economically devastating, and then it's going to be devastating to people as well, causing starvation and perhaps famine that would kill millions. The enemy has already come. He's already in our homes. He's destroying everyone and everything. The enemy is attacking, and we don't even know that he has come, while he is conquering our homes, our lands. At this time, we try to play on the enemy's side, giving in and pretending not to notice what is going on, while he is taking our territories. The enemy is attacking, and attacking hard. It is the climate that is our common enemy. Meanwhile, the collaborationists, those who are fighting on the enemy's side, divert our attention from the real external enemy and claim that our enemy is the internal one, whom we have created by our anthropogenic factor. The collaborationists knowingly and willingly collaborate with the enemy. Let's take an honest look at what is at the heart of modern society. Manipulation, lies, slavery, silence, power, money, holding on to what's yours and snatching what belongs to others. We have exalted all the lowest human qualities. They say, know your worth. We have worth for everything. Everything is bought and sold, from air to relationships between people. Why do we see everywhere a strong push for CO2 reduction if this doesn't stop climate change? Simply because it's a big business. Because of such collaborationists, we are totally unaware. Meanwhile, the inevitable is getting closer and we have no way to counteract it. I'm also afraid of what is going to happen, but you know, it's even scarier if we close, if we lose our time and our chance, and the responsibility for the death of billions of people in the next decade will be on our conscience. We must hurry to unite and mobilize all scientists. All scientific, technical, and intellectual potential needs to be invested in one task: finding solutions to counter the impact of cyclicality, since every action has its counteraction. We will be able to find a solution to avoiding climate collapse and to humankind's survival only when all of humanity consolidates. The choice is up to us. It's up to each one of us. It's up to you. איחוד האנושות כולה יתאפשר רק במתכונת יצירתית של החברה, כאשר המטרה המשותפת שלנו תהיה להבטיח את חיי האדם כערך העיקרי. למידע נוסף על החברה יוצרת, כנסו לאתר creativesociety.com. תודה שהייתם איתנו היום, ולהתראות בקרוב בערוץ חברה יוצרת.